יהודים מתכוננים At Shiftei Shul, so excited to be part of this awesome project and can't wait for a brilliant evening. רוצה לקבל חלק בראש העיוור התנאים המוראים מיני מה טוב ומה נעים מבקשים להכין בשר ודגים עם כל הכוח, עם כל המוח שווה וההונן מדליק כולה בזה שהרבה נשים ביחד מקיימות את המצווה של הפרשת חלה ביחד, שקולה לכל מיני דברים, אז אנחנו עושים את זה ביחד במחשבה על אנשים חולים, אנשים שצריכים ברכות, וגם כחלק מהפרויקט שבת שאנחנו משתתפים בו העולמית, אז יש כמובן אוכלים חלות בשבת, אז אנחנו עושים ביחד הפרשת חלה כדי שכולם יקחו הביתה חלות ויאכלו אותם חלות מיוחדות בשבת הקרובה בפרשת נוח. איזה זכות, איזו התעלות, כל יהודי בהתפעלות, תורח למען, ותצח למען, מה עוד נשאר, הכל נגמר, שבת, להכין את הנרות, להבריק הרצפות, ללחוץ הילדים, לשטוף את הכלים, להשחיז את הסכין, העיקר שיצא הקוגל מוצלח, הכל לכבוד שבת, בינתיים נזוז מהמטבח, הכל לכבוד שבת. איזה זכות, איזו התעלות, כל הגרת בית בהתפעלות,